שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב, ולכשתצפו, תלחצו על הכפתור האדום ותהיו מנויים אצלנו למור חברים שלנו ואנחנו שלכם. השמחה תהיה טוטלית. ואורחת של היום היא עורכת הדין הפרופסור טליה איינהורן. אמרתי את זה במילאל, כך נהוג לקרוא לה ולא טליה. והגברת טליה איינהורן היא חברה קבועה באקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי. כן? אמרתי זאת נכון? לגמרי. מדויק מאוד. יפה מאוד. אני רוצה להתחיל לדון איתך במשפט נתניהו, ואני רוצה להעמיד פה שאלה. אני לרוב שומע אצל אורחיי, שאני מראיין אותם, דברי ביקורת קשים ביותר על המשפט, כולל אמירה, התיקים קרסו, המשפט קרס, הוא לא קיים. הנה ההתחלה ועכשיו תמשיכי עד. תראה, למשפט הזה יש שני היבטים בעצם. אני מסתכלת עליו גם כפרופסור למשפטים, לא רק כצופה ב... אני ידוע בדרך כלל לציבור שאני יושבת גם בערוץ, באולפן הפתוח של עורך הדין כנרת בראשי. אנחנו יושבים משני עד רביעי בכל יום דיונים ומעבירים לציבור את הפרוטוקול למעשה של הדיון, כי בזמן אמת הדיון מוקלט, הפרוטוקולים יוצאים שבועיים אחר כך, אפשר לראות שאנחנו מדווחים אמת לעמיתה. אז יש כמובן ההיבט המהותי, האם היה שוחד, האם ניתנו מתנות וכן הלאה, ובאמת הדברים האלה קורסים. ואפשר לפרט על כך. יש היבט שני של מה שמתגלה לנו לעניין סדר הדין הפלילי בישראל, שאיננו עומד בשום סטנדרט של דמוקרטיה מערבית, אוי לאותה בושה. אני אמחיש את זה. אילו אמרו לחוקרים, נודע למשטרה שהיה שוד בנק לאומי, סניף בנק לאומי ברחוב האוניברסיטה 95 בתל אביב, והם מוצאים עדי מדינה, מצליחים לשדל אנשים להיות עדי מדינה ולהביא הוכחות ועדים וכן הלאה. הדבר היחיד שהם לא בררו זה אם בכלל יש סניף בנק לאומי ברחוב האוניברסיטה 95. אתה מסתכל בעדויות, ואתה אחת אחרי השנייה, בינתיים רק ידי תביעה, יש 337, היו, ארבעה נפטרו, נשארנו עם 333 ידי תביעה, בינתיים אנחנו בעידה ה-34, וכולם, חלקם אפילו כבר בחקירה הראשית, נהיים ידי הגנה לכל דבר בעניין. אין ולא היה, נתניהו, אם הוא קיבל משהו, אז הוא קיבל... אפשר לומר, היענות חריגה לרעה וסיקור עוין מאוד באתר וואלה. נכון שקצת פחות גרוע אולי מוויינט, אבל גרוע מאוד. ותמורה הוא לא נתן כלום, לא לאלוביץ', לא לבזק ולא לשום דבר. בכלל, ברוב הזמן שמו לא נזכר. אין שום ראיה שמחברת בין השמפניות והסיגרים, שחלק גדול מהם, חלקם אפילו הוברח בהברחות, כך התברר לנו על דוכן העדים, מהדיוטי פרי לתוך ישראל. אנחנו צופים בעבירות קשות מאוד של החוקרים. בשבוע האחרון מה היה לנו? המצעד של שלוש סבתות שהובאו בבנות למעלה מ-80 שהובאו לחדרי החקירה למרות שהן לא נחשדו בשום דבר, רק כדי להטיל מורא, אימה ופחד על עדים. זה באמת דברים נוראים, כדי שיעידו נכון, כדי שיעידו בניסוח אגב, עוד אחד החוקרים הקודמים, ניר שוורץ, שואל אותו עורך דין בן צור, מה הוא יודע על היענות חריגה? הוא אומר, היענות חריגה למי? למה? ועורך דין בן צור אומר, זה גם אני שאלתי את עצמי, שואל את עצמי כל הזמן. כי בזה כאילו אתה וואלה נתן היענות חריגה, okay. ואז שואלים אותו, אז מה חכמת? והוא אומר, זה קיבלתי מורשת אבות, הפרקליטות המלווה, שהיא יושבת בחדר הבקרה בזמן שמענים את העדים.
תשמעי, אני מסתכל על, אני אינני יודע לשפוט, כי אני לא יושב במשפט, ואני ניזון מדיווחים בעיתונות הכתובה, צריך לומר, אני קורא אותה אלקטרונית, זה לא משנה, כמה וכמה עיתונים, ואני קורא דיווחים, התחושה שלי לגבי הדיווחים שאני קורא היא שונה משלך ומשל כנרת, אבל אני מודע לעובדה שאני לא קורא ממש את הדיווחים, את הפרוטוקולים, ויכול להיות שאני קורא דברים מסוננים. לא קח את זה בחשבון. אבל למשל לגבי הטלת פחד ומורה, זה כבר עלה בעדות של חפץ, נדמה לי שגם של ישועה, של אילן ישועה. ואני רוצה לספר לך סיפור אישי שהייתי עד לו. אחד מבני משפחתי ישב בכלא בחקירה ארוכה ומתמשכת, אז אפשר היה לעצור בלי הגבלה בכלל. לקחו את אחיו, ועצרו אותו במטרה שהוא יראה, הכניסו אותם לאותו חדר באבו כביר לדקה אחת, הוציא אותו מיד החוצה את האח הזה, אמרו לו אתם לא יכולים להיות ביחד, כל זה במטרה לשבור את הנאשם הראשי, את הנאשם בפרשה, אחיו לא היה קשור לעניין בכלל. אלה דברים שהם נדמה לי עניינים של יום ביומו בענייני חקירה, להטיל פחד ומורה, פחות הוגן, יותר הוגן, זה קורה גם בחקירות אחרות, הלוכן, בוודאי, ולכן משפט נתניהו בסך הכל במובן הזה שם זרקור על מצב שהוא בלתי נסבל. עכשיו, שהמצב בלתי נסבל יגיד לך כל סנגור. תראה רעיונות עם יעקב ויינברג. אני יודע, כשהייתי עורכת דין צעירה, הייתי 6 שנים ליטיגטורית, ועורך דין חבר ייצג בחור שהיה קצת מפגר, וכל פעם כדי לשבור אותו המשטרה באותם הזמנים הייתה שוברת לו את האף כדי לקבל הודעה. עכשיו זה בלתי נסבל והגיע הזמן לתקן. למה לא לחמת, הגברת טליה איינהורן, למה לא לחמת בתופעות הללו קודם לכן? קודם כל, התפרסמו מאמרים כאלה כל העת, אלא שהאוזן לא הייתה קרויה לשמוע. אתה יודע כמה ביקורת אני מותחת על מערכת המשפט שנים, בכל מיני תחומים אגב, זה לא התחום היחיד שאני מתעסקת בו. אלא מהי? שבזכות במרכאות המשפט, ואוי לנו שהיינו צריכים משפט כזה, אז הנה אני מוזמנת לאולפנים ומקבלים ממני רעיונות ושומעים אותי, וגם באוניברסיטאות אני יושבת בפאנלים. באמת, וזה לא שאני, אלא שהציבור, וגם אתה רואה את האמון של הציבור. האמון של הציבור ידרדר ל-30% במערכת המשפט בגלל התופעות האלה, והמשפט במידה רבה תרם לזה. צריך להגיד תודה לבנימין נתניהו שלא נכנע לסירנות שקראו לו לעשות עסקת טיעון.